שלום רבה, היום אני כאן בשביל לראיין אותך לכבוד עבודת שורשים. מה שמך הפרטי? רונן. מה שם המשפחה שלך? בן מוחה. האם החלפת שמות הקנים במהלך חייך, ואם כן אז למה? לא החלפתי. האם ידוע לך מקור שמך הפרטי? על שם מי אתה נקרא? האמת, בהתחלה רצו לקרוא לי אורן. הגיעו למשרד הפנים והתבלבלו, שכחו מאורן ורשמו רונן, כי זה היה דומה. זהו. מה שמם של הוריך, אחיותיך ואחיך? אמא מרים, זיכרונה לברכה, אבא שלום, שולה, יפה, מוריס, גילה, מאיר ואני. מה הסטטוס המשפחתי שלך? נשוי +4. מה המקצוע שלך? מנהל. של? מנכ"ל. של? חברת החזקה ושמירה וניקיון. מה תאריך הולדתך? 22/2/74. היכן נולדת? בישראל, איזה עיר? תל אביב, ביפו. אילו שפות דברו בבית הולדתך? אילו שפה אתה דובר היום? מרוקאית, עברית. מדבר עברית. תיאר כיצד נראה הבית בו גדלת. ביתי מאוד פשוט. 2 חדרים, מרפסת, מטבח ואמבטיה. לא גדול במיוחד. והיה שמח, היה צפוף ושמח. ספר על אירוע שאתה זוכר, הקשור בך ואחיך. וחי. את האמת, הייתי קטן והאחיות שלי התחתנו. אני זוכר את אחינה, שהייתי בן 4, אחינה שעשו לה אחותי השלישית, וזה היה בבית. אני זוכר שהיו מלא אנשים, יותר מ100 איש, על מרפסת של 30-40 מטר. ושהיום אני נמצא שם ורואה את זה, ורואה את המרפסת, אני לא מבין איפה כולם נכנסו. ואני זוכר שהייתה חגיגה גדולה. את זה אני זוכר. זה היה אחינה של גילה. אילו מאכלים נהגתם לאכול בבית הולדתך? מאכלים מרוקאים. כבש עם שזיפים, קישואים ממולאים, מרק אורז, קוסקוס חלבי ופורים, מאכלים בעיקר של העדה, של מרוקו. חגים זכורים לך במיוחד מילדותך? חגים יהודים? זכור לי הכל, זכור לי פורים כי התחפשנו ושמחנו ואכלנו בורקוש. מה זה בורקוש? שזה קוסקוס חלבי, זה היה המאכל. זכור פסח, כי אז יש את ליל הסדר ויש את המימונה, ובמימונה כולם מגיעים אלינו לבית ועושים שמח. באיזה בית ספר למדת? יהודי, כללי, חקלאי? ספר יהודי בוודאי. מה היה מקצוע הלימוד האהוב עליך בבית ספר? היסטוריה וחשבון, מתמטיקה. באיזה מגמה למדת? ריאלית. מה זה ריאלית? פיזיקה. ספר על משהו מעניין אליו אתה מתגעגע שהיה קיים בתקופת ילדותך ונעלם מהעולם. מתגעגע בכלל להיות ילד. מאוד כיף להיות ילד. זה נעלם. כבר אנחנו לא ילדים. זה לרדת עם החברים למטה, לשחק. זה היה כיף. לא היה אז כל העניין של מחשבים וכל היום בבית עם סדרות וסרטים. גם לא היה מה לראות בטלוויזיה. אז היינו מוצאים את עצמנו הרבה למטה. משחקים במחבואים, משחקים בכדורגל, בסטנגה. כשהתבגרתי קצת, לקראת גיל 12, כבר הלכתי לצופים.
ומאז תמיד הייתי בצופים, והיה לי מאוד כיף שם. ספר על מעשה קונדה שעשית בתקופת ילדותך. עשיתי מה? מעשה קונדס. מה? מה שזכור לי בעיקר זה... היה איזה רכב שחנה בגבעה ליד הבית. זה היה רכב ישן. והוא חנה הרבה זמן. תקופה ממושכת. משהו כמו 3 חודשים, ואף אחד לא נגע בו ולא עשה כלום. ואני וחבר שלי חשבנו שרכב סתם עומד שם. כאילו, סתם מישהו שם אותו מה שנקרא רכב לפירוק. והיה בחור בשכונה שקראו לו אדולף, ואדולף הזה, כן, היה מתקן פאנצ'רים, ובין היתר היה מוכר חלקי חילוף של רכבים. פנסים, מרות, זגוגיות וכדומה. ואני וחבר שלי החלטנו, אוקיי, היינו קטנים יחסית, כן, בגיל משהו כזה 7-8. אז אמרנו, אוקיי, בוא... ואז הלכנו לרכב, הבאנו קאטרים, כלי עבודה, ושיפצנו אותו. הוצאנו את הפנסים, הוצאנו את המרות. בקיצור, אחרי שפירקנו את כל האוטו, וממש פירקנו מה שנקרא, כולל קצת לשבור. מגיעה שכנה וצועקת, יואו, מה עשיתם? מה עשיתם? אנחנו לא הבנו. האוטו שייך לאבנר מהמפעל. והיינו בשוק. וואו, מה עושים? בקיצור, התחבאנו בבית איזה 2-3 שבועות. היא לא סיפרה לו. ואחרי איזה שבוע אני שומע יותר נכון, צעקות. יואו, מי זה האנשים האלה? מה פתאום? מי עשה את זה? מי המשוגעים האלה? איך עושים כזה דבר? בקיצור, פעליו התחיל לצעוק על האוטו. ועד היום הוא לא יודע שזה אנחנו. ואנחנו לא רצינו שיספרו שזה אנחנו, פחדנו שזה יגיע להורים, כי ההורים לא ידעו. ואז היו צריכים בטח לשלם. ולא התאים כמובן, כי זה לא היו תקופות של זה. זהו. ספר על מערכת היחסים שלך עם ההורים שלך בתקופת נערותך. מערכת יחסים טובה. הייתי ילד טוב. לא הייתי רב. הייתי לומד, הייתי תלמיד טוב. אני חושב שרבו ממני הרבה נחת, עד היום. ספר על מערכת היחסים שלך עם האחים שלך בתקופת נערותך. הייתי הקטן בבית. האח שמעליי, אני הקטן מבין 6. זה שמעליי הוא ב10 שנים מעליי. אז בוא נגיד, יחסי הקרבה איתו היו הכי לאורך כל השנים. אפשר לומר שגם עד היום. שזה? מאיר. כי אחד הגילאים בינינו הוא 10 שנים בסך הכל. אבל זה עדיין היה משמעותי. והיחסים היו בסך הכל בסדר, טוב. ספר על משהו מעניין שהיה קיים בעולם, שלא היה קיים בתקופת ילדותך. עכשיו יש משהו ושפעם לא היה. הרבה דברים. כל הנושא של האינטרנט, של המידע העצום הזה שניתן לקבל, כל עידן הטלפונים. ספר על חברה משמעותית מאמן הוריך. הייתה לי חברה, היו לי כמה. לא, ספר אחת מהם הייתה לי חברה בתיכון שקראו לה אודרי. היינו חברים שנה וחצי. נפרדנו כשהייתי חייל. זהו. האם היית חבר בתנועת נוער? כן, צופים? כן, הייתי בצופים, מאוד אהבתי. עשיתי הכל בצופים, כן. מה היו התחביבים שלך בתור ילד? הייתי אוהב ללכת לצופים, במשחק כדורסל. זהו בעיקר. ספר על אירוע מיוחד שהתרחש בתנועת הנוער. בתנועת הנוער, אירוע מיוחד? הייתי אוהב את המחנות קיץ, שזה כל שנה, פעם בשנה בקיץ. זה היה אירוע. והייתי אוהב מאוד טקס פתיחת שנה. כי אז הייתי צריך לתכנן את כל הכתובות אש ולהעמיד אותם, ותמיד הייתי מאלה שממציאים דברים חדשים. ומזה הכי הרבה נהניתי, יותר נכון מהעשייה. כן? אילו ספרים קראת בתקופת התבגרותך?
קראתי כל מיני ספרי ניהול למיניהם, אבל קראתי קצת. לא הייתי קורא הרבה, בוא נגיד ככה. לאיזו מוזיקה האזנתם בגיל ההתבגרות? דנס, מוזיקה ישראלית. שינה, אבל היה... שהיינו בני 16 כבר. זהו בעיקר. ספר על מוסד שבו התנדבת. בצופים היו הרבה מקומות שהיינו מתנדבים בהם. אם זה בית זקנים, אם זה במועדוניות עזרה לילדים. לא רק שהתנדבתי, אפילו הייתי מנהל את זה. מנהל של התנדבויות. מה היו קשרי השכנות שלך שהיו למשפחה שלך ובשכנים? ושכן שקוראים לו שכן תימני. הוא עדיין שם, אני מכיר. עדיין שם, נכון. הם עדיין שם בעיקרון של דבר. מה רצית להיות שתהיה גדול? טייס, כמו כל הילדים. טייס?